טוב, שלום וברכה. אנחנו דיברנו בשיעור הקודם על כך שהבדל בין אמונה לכפירה הוא לא הבדל האם יש אלוקים או אין אלוקים. כי אז מה? אז יש אלוקים. אז מה? אתם יודעים, כל השאלה כאן על הוויכוח בין החילונים לדתיים, יש אלוקים או אין אלוקים, זה ויכוח חסר משמעות, כמו שבגמרא שואלים, מה נפקא מינה? מה יוצא לי מזה? בסדר, אז אין אלוקים. מה אני לומד מזה? מה זה אומר לחיים שלי שיש אלוקים? ואני חושב שכאן זה השאלה בעצם מסתובבת על שאלה משמעות החיים. זאת אומרת, אם אין אלוקים, אז במילים אחרות אתה אומר לאדם אחר, אתה אומר על עצמך, אין משמעות. יש סרט מצויר שהוא מתייחס לנושא הזה. זה סרט לא לילדים, אמנם שהוא סרט מצויר, אבל זה סרט פילוסופי. ואנחנו כבר ראינו קודם שישנם מסרים שאומרים אותם באומנות ובספרות ובמוזיקה ובפילוסופיה ובפסיכולוגיה בכל... יש שדר כזה מסוים שלחיים אין משמעות. אז אני רוצה להראות לכם את איך אותו עיקרון, אותו דבר, אומרים אותו בסרט מצויר. הסרט הוא נקרא מדרגות והוא שחור לבן, מתואר שם בן דם קטן שהולך במדרגות. הולך, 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 יורד, מדרגות עולות, ספירליות, כאלה, יורדות, כל מיני צורות המדרגות. ואדם הולך על הרקע מוזיקה מאוד רועשת כזאת, הוא הולך במדרגות. עכשיו, מה ששם כל פעם הוא כאילו מגיע עד המדרגה האחרונה, פתאום אופ, יש מדרגות חדשות, פתאום הוא כבר הגיע לסוף, פתאום יש ירידה, פתאום הגיע לשם, זה כל פעם משהו, הגיע שם איזושהי דלת סגורה, הוא פותח, שם גם מדרגות, כל פעם כאילו הפתעות, הרבה הפתעות. טוב. ואז מצלמה כביכול עולה למעלה, ואנחנו רואים עיר שלמה עשויה ממדרגות. בתים עם מדרגות, ועצים גזומים כמדרגות, ומכוניות נוסעות כמדרגות, הכל הכל, הכל הכל מדרגות, ענק ענק, ואיש הקטנצ'יק הזה הולך במדרגות הללו. ואז פתאום מדרגות נגמרות, ואנחנו רואים את השלב האחרון של, כאילו, שבו אין כבר יותר מדרגות, ומוזיקה נפסקת, ושומעים על רקע פעימות של הלב, והוא הולך למדרגה, אתה מבין שזה כאילו הולך למדרגה האחרונה. וכשהוא הגיע למדרגה האחרונה, אז קרה שם משהו שזה כבר היה סוף, ונהיה סוף הסרט. ואני רוצה לשאול אתכם, מה אתם חושבים? מה קרה שם במדרגה האחרונה שזה היה סוף הסרט שהוא רצה להגיד שם, שם כל המסר שלו. עכשיו, כל אלה שהיו ושמעו את השיעור הזה בשנים הקודמות, אז תשמרו על הסוד. נשמור את האפקט של ההפתעה. מה קרה שם במדרגה האחרונה? חזר למדרגה הראשונה. טוב, אבל זה כבר היה. אתה מבין? אז כל זה היה. צריך להיות פתרון יצירתי כזה שהוא... מעניין שהוא יגיד לכם, וואו, היה שווה 5 דקות הללו להשקיע, לראות את הדבר הזה. כן, בבקשה? תהום. אוקיי, טוב, תשובה טובה. עוד? מישור נהיה. גם אפשרות, בהחלט, זו אפשרות מעניינת. כן? כן? נכון, זה מה שקרה שם בסרט. הוא מת. נשכב על המדרגה האחרונה והפך להיות למדרגה. ועכשיו אני שואל אתכם, מה המסר? פילוסופים.
ואז? אבל לאן זה הולך? כן, שלך לאן? ואז? כן, ו? אוקיי, ואז? מעגל סגור. זה הבדל בין אדם מאמין ואדם לא מאמין. אדם שלא מאמין אומר שהכל זה מעגל סגור. סתם. סתם. אין משמעות. יבואו דורות הבאים וידריכו עליך וילכו ויהפכו בעצמם לעיר שלם של מדרגות והכל, הכל, הכל מדרגות שהכל חסר משמעות. סתם. הכל סתם. יש צייר אחר שאומר את הרעיון הזה בצורה דומה, אבל לא ריבוע שחור, הוא עשה את זה, את הדברים עליו בצורה מעגל סגור, מה שאתם קראתם. זה צייר דני שקוראים לו אשר, מרציוס אשר. אז הוא אומר את ה... תסתכלו פה בתמונה הזאת, שנייה, אני אזיז קצת שיהיה יותר ברור. כן. אתם רואים? התמונה הזאת נקראת מפל מים. מה מיוחד במפל מים כאן? אתם שמים לב שיש משהו מוזר? כן? זאת אומרת, אתם ראיתם שהמים כאן הם במעגל סגור, נעים במעגל סגור, הם זזים בצורה כזאת שלא... הם עולים, נופלים ועולים, וככה זה אשליה אופטית. הוא בנה בתמונה הזאת אשליה אופטית שכביכול, אם אתה הולך על פי קו של המים, אם תעקבו, אז הכל נשמע הגיוני, רגיל, נכון? מים עולים, ואז נופלים. ואז כשהם נופלים, לאן הם מגיעים? לאותו מקום איפה שהם מתחילים לעלות. אבל בינתיים חיים נמשכים. תסתכלו פה עומד איש, מסתכל למעלה, פה אישה תולה כביסה, חיים רגילים, צמחים, פרחים, חיים. אבל בעצם הם חיים במעגל סגור. אתה הפכת למדרגה. ותשימו לב איפה כל הארמון הזה נמצא, באיזה מקום. הוא נמצא במדרגות, מסביב. אליו מדרגות, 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 הכל טירסות, מדרגות, הכל חסר משמעות. אבל הביטוי הזה, שהוא אומר אין משמעות, וזה אותו ביטוי כמו שראינו ששייקספיר אמר בשיעור הקודם, ראינו שהוא אומר שם המשמעות איננה, signifying nothing, וכל זה בצורות שונות, אמירות הללו הן עדיין אמירות עוד מעודנות. כולל גם את האמירה של מלביץ שמראה את הריבוע השחור. גם זה אמירה בסך הכל מעודנת. אבל היה צייר אחר, ידוע, מאוד מפורסם, בשם מרסל דושן, שהוא אמר אמירה הרבה יותר חריפה, בוטה, לאותו רעיון. אמר, לא שחיים חסרי משמעות, אלא חיים במהותם הם לא סתם אין משמעות, לא סתם מעגל סגור, לא סתם שחור, אלא חיים הם זבל, הם כלום, הם רע. חיים הם שירותים. וכדי להביע את הרעיון הזה, הביא מרסל דושן לתערוכה של היצירות אומנות, הביא לשם אסלה, העמיד אותה באמצע התערוכה, ואמר את מה שהוא אמר.
עכשיו, אנחנו אומרים, טוב, הוא לא נורמלי, תראו מה זה, איזה מין דבר זה, כן? כי... אבל תחשבו, האם זה מבטא הרעיון? האם זה אומר משהו? אני לא אומר, אנחנו מסכימים הרעיון הזה או לא, אנחנו ודאי לא מסכימים. אבל האם יש לזה אמירה? אמירה הייתה כל כך חזקה, שהאסלה הזאת שהוא הביא, מישהו גנב, ואז אנשים אמרו, וואו, גנבו לנו יצירת אומנות ענקית גדולה, מה זה? יצירת אומנות, גנבו, זה לא נורם, זה, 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 זה קטסטרופה. הלכו דחוף, השיגו עותקים לאסלה הזאת, אבל נשארו שם במחסן של ז'וז'ו רק 6 אסלות כאלה, והיה צריך להיות בדיוק כמו שדישון מצא אותם, אבל נשארו רק 6. אז הם עשו אותם, זה, ואת השש אסלות הללו נמצאים היום בכל, בכמה, בשש מוזיאונים חשובים בעולם, חלק מהם במוזיאון ישראל, אצלנו. העותק המקורי של דישון, ולא מזמן האסלה הזאת נמכרה במחירה פומבית $1,700,000. אסלה מקורית. לא סתם אסלה, כאילו אפשר לקנות אחת ב-357 שקל, פלוס מם. אבל המקורית, תסתכלו אצלכם, זה כתוב במקור אחת. האסלה הזאת נקראת המזרקה. היא פסל ready-made. Ready-made זה כאילו, אתה לוקח איזשהו חפץ שהוא כבר קיים, וכשאתה שם אותו בזרקור הדברים, פתאום שם אותו כמו יצירת אומנות, פתאום אתה קולט שזה אומר לך משהו. זאת אומרת, זה כבר קיים, ואנשים עוברים לא שמים לב על זה, אבל אם אתה תתמקד לזה, אתה תבין כמה שזה דבר שאומר לך משהו, יש לזה שדר. ואני חושב שזה לא סתם שטויות. יש שדר לחפצים. יש שדר עמוק לחפצים. ואז הסגנון הזה הוא נקרא ready-made. נגיד, אם תחשבו, יש כל מיני אפשרויות, ועם כל מיני חפצים, אפשר להפעיל את העולם האסוציאטיבי שלכם. כן, תחשבו נגיד כמה חפצים שלחפץ יש אמירה. זה בלון גז עם כמה חוטי חשמל על ידו. אתם מבינים? זה אומר משהו. כל מיני דברים הם יכולים להיות אמירה. אז זה מה שהוא כתב, תסתכלו. Ready-made שיצר הפסל הצרפתי מרסל דישון בשנת 1917, מזרקה היא משתינה, עשויה חרסין הלבנה. עבודה זו נחשבת לאחד מעבודות המורכבות ביותר באמנות המודרנית. העותקים של עבודה נמצאים במוזיאונים שונים בעולם, בהם גם במוזיאון ישראל, במוזיאון פילדלפיה, לאומנות ועוד. ופה יש קטע שהוא מספר על איך העותק הזה נמכר $1,700,000. עכשיו, מה זה בא להגיד? מה זה אומר לנו? הרי מה, כולם משוגעים? העולם משתגע, מוכרים אסלות במיליוני דולרים? מה זה? מה הדבר הזה? אני חושב שזה לא סתם. אנשים מרגישים את האמירה הזאת, זה אומר להם משהו וזה אומר על חיים שלהם משהו, הם מחוברים, זה לא סתם. הם מרגישים שבאמת, אם אתה לא מאמין, אם אתה מטריאליסט באמת, אז הכל הולך לאסלה. הכל זה זבל. זה באמת נכון. אם אין אלוקים, הכל הבל הבלים. זאת אומרת, המוות מעמיד את האדם בבחירה. או שהכל הולך לתהום, או שהכל הולך לאינסוף.
וזה הרעיון של היהדות. אנחנו אומרים שהכל הולך לאינסוף, והחיים עצמם הללו שלנו הם בסופו של דבר הולכים ומתעלים ומגיעים לביטויי חיים שונים ומאוד מאוד נעלים ממה שאנחנו מדמיינים. תסתכלו במקור 2, אומר כוזרי, ואנשים מכם יהיו עומדים לפניי ועולים השמיימה כאותם שהיו מתהלכים בחייהם בין המלאכים. והמלאכים יהיו לכל אחד מאלה, יקראו לכל אחד מאלה בן אדם, להבדיל בינו ובינם. זאת אומרת, לעתיד לבוא, אנחנו פעם קראנו באחד השורים את הפסקה הזאת, לעתיד לבוא, אדם עצמו משתנה, המציאות, החומר משתנה. זאת המשמעות של תחיית המתים. תחיית המתים זה לא אומר שיסתובבו פה שלדים ברחובות, בבגדים של תקופות הקודמות שם, ויעשו קלץ קלץ ככה עם השיניים. זה לא נקרא, זה לא מכוונה תחיית המתים. תחיית המתים זה שינוי מהותי של מין האנושי, של הוויה כולה, של חומר עצמו, הכל ישתנה. תראו איך הוא כותב. ואף המלאכי יהיו מתהלכים בקרבכם בארץ, ותראו אותם בבואם ובבודדים ובמחנות לשמור עליכם ועליכם וללחם לכם. ותאריכו ימים על הארץ שבסיועה הגעתם למדרגה הזאת, היא אדמת קודש. זאת אומרת, דברים שתורה אומרת שעומדים להתרחש, היום מדע מודרני אומר, כן, כן, זאת הכוונה. המציאות הפיזית תשתנה. המציאות הפיזית היא השתקפות של עולם עולם האדם, האובזרבר, פעם אנחנו למדנו על זה, על הנפש, שהוא יוצר את המציאות. ופסיכולוגיה אומרת שאנשים ישתנו, לא רק ישתנו, יהיו להם מחשבות שונות. פסיכולוגיה אומרת, וחקר המוח אומר, שיהיו שינויים ביולוגיים בנו. תסתכלו, אחד הפסיכולוגים הכי גדולים של התקופה שלנו, בשם היינץ קוהוט, הוא היום בין הכי הכי שיש בפסיכולוגים. הוא אומר, העצמי מצוי מעבר לתודעה, ברוח. ההתמזגות עם אופנויות חשיבה מיסטיות עשויה להוליך לשינוי פסיכולוגי ואולי אף ביולוגי מרחיק לקחת של האדם. יש מונח כזה בפסיכולוגיה המודרנית שנקראת טרנספרסונליות. זאת אומרת שאנשים יאבדו את עצמיותם כאני והתמזגו עם אחרים וירגישו את עצמם כדבר אחד. טרנספרסונליות, זאת אומרת שלא אני בפני עצמי, אלא אני ואתה זה אותו אחד, בעלי גוונים שונים, בעלי אופי שונה, בעלי, אבל זה אנחנו דבר אחד. לזה הולכת האנושות, זה הרעיון של היהדות, זה ניצחון על המוות. אני לא אני בפני עצמי. או כמו שביהדות אנחנו קוראים לזה בתורה, זה נקרא ישראל, ערבים זה בזה. ויש ביטוי אחר, ערבים זה לזה. ויש ביטוי, ערבים זה בזה. וכשאנחנו פעם למדנו שאחן חטא, מישהו אחר נפטר, מת, נהרג. כי אחן חטא, ויש דעה שאחד, שהיו שם 36 שנהרגו, הוא חטא והוא מת. מציאות האחדותית, זה השדר של היהדות. ואנחנו לומדים לשים מרכז האישיות שלנו, זאת אומרת, תודעה שלנו, האני שלי, באחדות הזאת, בכנסת ישראל. לכן אצלנו זה לא מדרגות. אצלנו זה נקרא שיר המעלות. המדרגות שלנו מובילות אותנו לאין סוף. למשהו שהוא מעבר הכל. כמו שאמרנו,
עברי זה רואה מעבר, חי את המעבר, שיר המעלות. ואז המוות בכלל לא מפחיד, כי אתה לא תמוד אף פעם. אתה זה נצח. כמו שאומר הרב, תסתכלו במקור 4. הולכת היא צורת המוות המטלת אימה ומתבטלת. ותחתיה בה צורה של חיזיון ההוויה הראוי לערך בערכו האמיתי, שאנחנו נסתכל, נעריך אותו בערכו האמיתי. ואז איננו עוד משבש את הדעות, והבינה חוזרת להתגלות, איך שלא יש כאן מוות כלל, על פי אותו הציור המדכא וההורס והרוס, שהוא שוכן בלב החיים לדעקם, ומסתכלים ביום המיטה, ואומרים שירה, שיר המעלות. זה הרעיון של יהדות. כך אנחנו מתמודדים עם פחד המוות. עוז והדר לבושה, ותשחק ליום האחרון. נעצור כאן.